שתיים בלילה הייתה פה. Round one. Opponent's turn. Extra move. שכחתי, אל מגנטו הזה עצבני. אל מגנטו! וואו. נו, די כבר, די. די עם החרא הזה, די. אתה קולט אותה? איזה טירוף. טוב, תעשה את הפילים. היא מסודרת לפעם הבאה. נגמר לך זמן? Your turn. Extra move! Booster ready! Extra move! Booster ready. Final round. Opponent's turn. Extra move. Extra move! Extra move! Hey, Magneto! That's so well. Extra move! Extra move! El Magneto! הוא לקח את כל הפטריות הבן זון. Your turn. Booster ready. Booster ready. Yeah!
Booster Ready. Red. מי נגד אמי? מה קורה פה עם האלפים? יש עבודה? יש עבודה? יש עבודה? Turn.
extra move. Booster ready. Change you time. Booster ready. Opponent turn. פשוט נצח את כל הלשתות הזאת. סגור. אקסטרה מוב! Booster ready! תן לי אקסטרה מוב, איזה באס. אופונט, כן. זה אין לך פטריות, יא זבל. אקסטרה מוב! אקסטרה מוב! קיל מגנטו! ארבע לא מגיע לזה. כפול ארבע לא מגיע לזה. Extra move! Kill Magneto! שלו, תניח לי. שחרר, 1500, 1200, אתה כפול 8. Extra move! די! מהלך אחרון, יש! יש! וואט! וואט! וואט!